נלמד היום בעזרת השם יתברך תשעה באב בהלכה ובהגדה. אל תקרי תשעה באב אלא תשועה באב. חודש אב כתוב בגמרא במסכת תענית בדף כ"ט עמוד א', מי שנכנס אב ממעטין בשמחה. כך נפסק בשולחן ערוך בסימן תו קוף נון א' סעיף א'. תשעה באב, כל התשעה ימים האלה, מאלף באב ועד תשעה באב, יש לנו אריה שעות. חודש אב, מזלו אריה. בית מקדש נקרא אריה, שנאמר הוי אריאל, אריאל, בית מקדש נקרא אריה. הקדוש ברוך הוא נמשל לאריה, ככה הנביא אומר, שהקדוש ברוך הוא יושב ושואג כמו אריה, שאוג ישאג על נווה הוא. הקדוש ברוך הוא שואג שהגות לא סתם, אלא שהגות כמו אריה, ככה הגמרא אומרת במסכת ברכות דף ג' עמוד א'. כך למדנו בגמרא במסכת חולין בדף נ"ט עמוד ב', אמר לו אותו קיסר לרבי יהושע בן חנניה, אמר לו אני רוצה לראות את הקדוש ברוך הוא. אמר לו אתה לא יכול לראות אותו. אמר לו אבל אלוהיכם משו לאריה, הביא לו אריה דבעי להה, ו400 פרסה קודם, 1200 קילומטר לפני שהגיע לעיר, נתן אותו אריה שהגה אחת, וכבר כל היולדות הפילו, כל השיניים נפלו. חודש אב, מזלו אריה, עיקרו זה תשעת הימים האלה שאנחנו נמצאים בהם, מראש חודש ועד תשעה באב. תשעה ימים יש לנו בדיוק מניין אריה שעות. אריה גימטריה גבורה, גבורה גימטריה ראיו, ידוע שורש הדינים ראיו 216, אריה גימטריה 216 שעות יש לנו בימים האלה. תשעת הימים שנכנס אב ממעטין בשמחה, כמה פירושים נאמרו מה זה נקרא שנכנס אב ממעטין בשמחה, הרבה פירושים. אבל אבא הוא הדרך שלו, שהוא רואה את הבן שלו עצוב, הוא מתעצב איתו ביחד. בני, מה יש לך? מה כואב לך? מרחמנות עליו. מי שנכנס אב, כשנכנס חודש אב, מי הוא האבא שלנו? הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, בכל צרתם לא צר. לא צר כתוב למד וב. לא, הקדוש ברוך הוא כביכול, הוא עצמו מצטער איתנו ביחד. לכן כותב רבי משה בן מכיר, בן דורו של מרן הבית יוסף, רבי יוסף קאו עליו השלום, שהיה חכם גדול בעין זיתים, כפר על יד צפת, בין ביריה לצפת, שם יש מעיין מיוחד, מעיין שמסוגל, כששותה מהמים האלה מסוגל מאוד לפקידת עקרות וכמה דברים, והוא היה רב במקום. ואנחנו נמצאים ימים סמוכים להילולות צדיקים עליונים. עכשיו אנחנו עוד קודם השקיעה, ג' בחודש מנחם אב, יום ההילולה של הקדוש והטהור, שם ייקום דמו, רבי שמשון מאסטרפולי, שנרצח בגזרות תח ותת עם טלית ותפילין בראשו. אותו הדור שלו שם היה מארי ירגס עליו השלום, רבי יוסף ירגס, בעל שומר אמונים, שזה הספר מפתח של חוכמת הקבלה. הוא כתב ספר בהיותו בן 18 שנקרא פרי מגדים, גאון הגאונים היה, נפטר בגיל 45, לא עליכם. הוא נלחם בקט של שץ, שם רשעי מרכב, כתב ספר נקרא הצד הנחש, כי הוא נלחם בנחמיה חיון. נחמיה חיון הוא היה, זה סיפורים כבר, לא עכשיו,
אבל זה הוא היה, תדעו שהיה אדם כזה נחמיה חיון, שהוא חולל מהפכה בעולם, הוא נדמה כאילו הארי הקדוש, כאילו. להבדיל. להבדיל אלף אלפי הבדלות. ומי שנלחם בו זה היה רבי יוסף ירגס, על אבא שלו. בקיצור, מי שנכנס אב, ממעטים בשמחה. אז אנחנו היום, ג' מנחם אב, יום ההילולה של הקדוש והטהור, רבי שמשון מאסטרפולי, שנעיקד על קידוש השם, בבית הכנסת היה בתלית ותפילין על ראשו. קובל עצום. אנחנו מכירים אותו מספר קרניים, דן ידין, מניצוצות שמשון, אבל העולם מכיר אותו מהאיגרת המפורסמת, שקוראים אותה בערב פסח, וטוב לקרוא אותה גם באמצע השנה. גם באמצע השנה טוב שאדם יקרא את זה. איגרת חשובה מאוד. זה סודות כתובים שם. זכותו יגן עלינו, זה יום ההילולה שלו. הלילה, עוד מעט ניכנס אחרי השקיעה, יהיה דלת מנחם אב. אנחנו נכנסים להילולה של גאון הקבלה באיטליה. הרמ"א מפאנו, רבנו מנחם עזריה מפאנו, לדבר עליו צריך כמה שעות. הוא תלמיד מובהק לרמ"ק, עליו השלום, רבי משה קורדיברו. הוא לקח את ספר עסיס רימונים, פרדס רימונים, ושל הרמ"ק, 32 שערים. אי אפשר להבין ולתאר חוכמתו של הרמ"ק וגדולתו של הרמ"ק. בא הרמ"א מפאנו ושילם כסף בהשתדלות מרן הבית יוסף, רבי משה אלשיך ורבי שלמה אלקבץ, שיפעלו אצל האלמנה, אשתו של הרמ"ק, שהעתיקו לו את הכתבים, והוא אחר כך לקח את הספר הזה, פרדס רימונים, ועשה לו קיצור, קרא לזה פלח הרימון. הרמ"א מפאנו חיבר ספר נקרא גלגולי נשמות, כל הגלגולים של התנאים והאמוראים ורבותינו הראשונים וגם האחרונים, זה גלגול של מי והוא גלגול של מה, איזה דברים, פלאי פלאות. מה הוא לא כתב, מה הוא לא ידע, יש לו מאמר נקרא מאמר יונת אלם, יש לו מאמר, ספר נקרא עשרה מאמרות, שם תפתחו תראו, מאמר השבתות, מאמר צמחות השם, מאמר אם כל חי, איזה מאמרים, איזה דברים עליונים, המקובל עצום, רמ"א מפאנו, בפרט התפרסם בזכות ספרו שו"ת הרמ"א מפאנו, שהתקבל בכל צפותות ישראל, וגם ספר שלו שנקרא אלפסי זוטה, כמו עריף, הוא גם עשה, אלפסי זוטה הוא קרא לזה, אלפסי כמו על שם עריף, והוא ככה עשה, אלפסי זוטה, יש עריף הגדול, אלפסי רבה, אני אומר, אני אלפסי זוטה. יש שם חידושים שקורא את זה, חושב שזה ספר קיצור, אבל רואה בפנים איזה חידושים. הרמ"א מפאנו עליו השלום. ומחר בלילה, אם ירצה השם, יהיה ליל ה' מנחם אב. יום ההילולה של שתי עמודי הדור בקבלה. גאון הקבלה שאיר את העולם, קיבל תורה מתורת אליהו הנביא זכור לטוב. ושמו רבנו הארי, רבנו יצחק. דוריה אשכנזי, יליד ירושלים היה. ברוב ימיו חי במצרים. בסוף ימיו בצפת, ונקבר בצפת, סמוך למרגלותיו. שהרגליים של רבנו הארי הם סמוכות לראשו של הרמ"ק. קבר מול עליית קבר. ככה. פה רבנו הארי, פה יושב נח. על משכבו רבנו, אור העולם, ארון התורה, הרמ"ק. קודש קדושים. רבנו הרי הקדוש. ואחריו, ראש המקובלים של ישיבת בית אל, חמיו של הרש"ש, מייסד הקבלה בירושלים, רבנו הקדוש המקובל האלוהי, רבנו גדליה חיון, זכר צדיק וקדוש לברכה. חמו של... זה כל זה רק שלושתם עכשיו אמרתי לכם, ג' גדה. ג' ד' ה', לא אמרתי לכם מי בו, מי בז', מי בח', גאון הקבלה בבבל, שכותב עליו, הרב בודפתיא עליו השלום. בודפתיא, כלומר ששני, שכל העולם עומד על שניים באותו הדור. הוא אומר אחד על הריח הטוב ביוסף חיים, גאון עוזנו ותפארתנו בנה בן איש חי. הוא אומר והשני,
הרשב"א, מי זה הרשב"א? הרב שמעון בן אבא, או מהרש"א, מורנו הרב רבי שמעון אגסי. רבי שמעון אגסי הוא נלחם באליאנס, כי עולי עולם היו, הוא נפטר בחטא מנחם אב. זה ימים, תראה כמה מקובלים גאוני העולם נפטרו בימים האלה של חודש אב, שנכנס אב ומעטים בשמחה. א', על חורבן בית המקדש, ב', על הריגת הצדיקים. כל הצדיקים האלה, אתם יודעים כמה, באיזה גיל נפטרו? לא עליכם, נפטרו צעירים מאוד. קח דוגמה, רבי יעקב קולי, מייסד מעם לועז, הוא כתב עד פרשת תרומה. פרשת תרומה הוא נפטר על אבא שלו. הוא היה המגיע של המשנה למלך, אבא שלו רבי מחיר. הוא נולד בצפת. המעם לועז, רבי יעקב קולי, הוא נולד בצפת, הוא גם ילידה עיר צפת. תראה צפת כמה גדלה, ארץ חמודה גדלה שעשועיה, כמה גאונים נולדו וחיו וגרו במקום הזה. אחר כך הוא היגר לקושטה, לאזמיר, לטורקיה, ושם הוא התחבר עם גאון הראש הישיבה שהיה שם, רבי יהודה רוזניס, בעל המשנה למלך. רבותיי, זה נושא סיפורים, אפשר לספר שעות, שעות, היסטוריה מעל החכמים האלה שאנחנו מזכירים אותם. זה רק לסבר קצת את האוזן, אני נמשך, הלשון שלי נמשכת, בלי לשים לב. אני עוצר את עצמי. וגאוני עולם. ואלה מתי נפטרו? שנכנס אב ומעטיל בשמחה. אלה מרגעת הצדיקים. רבי יעקב קולי, הוא נפטר בגיל צעיר, מה לכם? יעקב קולי נפטר בגיל צעיר. רבנו ארי, בגיל צעיר, אין לו 40 שנה. מהר"ן בן חביב, שהיה גאון ירושלים, הוא היה סבא של רבי יעקב קולי, בעל הגט פשוט הוא, נפטר צעיר הוא עליכם. הרמק, 47-48, אור החיים הקדוש, בן חיים בן עטר, אותו דבר. פלא פלאות, שכאלה גאונים, רבי יוסף אירגס, כל אלה, מעניין, שהקדוש ברוך הוא לקח אותם. זה פחד. תאר לך, היו בדור, עוד דור, עוד שנה, עוד 10 שנים, עוד 20 שנה, מה היו עושים? אם זה הספיקו בשנים כל כך מועטות. הרמק התחיל ללמוד קבלה בגיל 20, נפטר בגיל 47. מה הוא הספיק? 27, 28 שנה ללמוד קבלה? מה הוא השאיר? איזה יבול? אז זה הימים האלה, משנכנס אב, ממעטין בשמחה. אז אנחנו ממעטים בשמחה גם על החורבן, גם על הריגת הצדיקים וגם על פטירת הצדיקים, אלה שנפטרו בגיל צעיר עליכם. אז תראו מה כותב סדר היום רבי משה בן מקיר, אמרתי לכם, הוא רב של כפר זיתים. ספר כל כך מחזק. אז הוא אומר, הרי אנחנו יודעים, יש מחלוקת, האם הכוונה ממעטין לא לשמוח בכלל, או הכוונה לא לשמוח כמו הרגלך שלך בכל השנה כולה. תוספות במסכת יבמות דף מ"ג, תוספות במסכת מגילה בדף ה', נחלקו בדבר הזה. אבל הוא אומר פירוש חדש. מי שנכנס אב חמור תפה, ממעטין בשמחה, מה הפירוש ממעטין? נראה לי מלשון ממעטין, דאין צריך לומר שלא יעשו דברים של שמחה, אלא אפילו השמחה באה מעצמה, אין לקח אותה. כלומר, אל תיזום, לא רק שלא תיזום לעשות שמחה, אלא גם בדבר של שמחה שבא ממילא ולא התכוונת וזה בא מאליו, גם בזה תמעט ולא תיקח אותה, אלא ממעטין בה ולא ייקח אותה בשלמות. כי מי שנכנס אב צריך למעט בשמחה ולהרחיק כל דבר המביא לידי שמחה, מכיוון שאנחנו מתאבלים על חורבן בית מקדשנו. אז זה את שעת הימים האלה. מצד אחד אמרנו אנחנו מתאבלים על החורבן, מצד שני אנחנו גם יודעים שהימים האלה יש להם, הם סימנך גבורה. הגבורה שולטת בימים האלה יותר מאשר שלט מי"ז בתמוז ועד ראש חודש אב, אבל אנחנו גם יודעים שהיום הזה, יום תשעה באב, הוא יום קדוש. יום גדול הימים האלה, ובפרט יום תשעה באב,
ימים שאנחנו יכולים להתקרב יותר לקדוש ברוך הוא, יותר מכל השנה כולה. שים מלאך, אומר דוד המלך בתהילים, אנחנו אומרים את זה כל בוקר בתפילה, ולמנצח מזמור לדוד יענך השם ביום צרה, ישגבך השם לא יעקב. כותב הגאון רבי יוסף חיים עליו השלום, בספר ידי חיים על סימן תו קוף סמך. תו קוף סמך זה סימן בשולחן ערוך, שנכתב על הדינים של לעשות זכר לחורבן. ואמרנו על זה סימן לזכור אותו, איך נשיר את שיר השם על אדמת נחר. נשיר גימטריה, תו קוף סמך. אז עניינים של הלכות כלי נגינה והשירה כתובים שם, נשיר. וגם נשיר מלשון שיור, לשייר עמה על עמה זכר לחורבן, לשייר תכשיטים ומאכלים, כל מה שכתוב בשולחן ערוך, קורא בגמרא בבבא בתרא דף סמך, זה נרמז במזמור איך נשיר את שיר השם. נשיר, נשיר, לשון שירה ולשון שיור. אז אומר רבי יוסף חיים עליו השלום על סימן תו קוף סמך בידי חיים, יענך השם ביום צרה, ישגבך השם אלוהי יעקב. אומר בוא נעשה חשבון בשנה פשוטה, הרי אנחנו עושים עשרת ימי תשובה עד יוד בתשרי, יוד בתשרי יום הכיפורים, יום העשירי של התשובה. יום כיפור הוא וכל עשרת ימי תשובה, אמנם אנחנו עושים אותו עכשיו, אבל הוא שייך לשנה הקודמת, זה לא שייך לשנה הזאת. באמת זה שאלת הרמ"א כמפורסמת, למה קבעו עשרת ימי תשובה בתחילת שנה חדשה ולא בסוף השנה? הרי על מה אתה חוזר בתשובה בעשרת ימי תשובה? על מה שעשית בשנה הקודמת. זו שאלה מפורסמת עם הרבה יישובים והרבה פירושים והרבה מהלכים. אומר רבי יוסף חיים עליו השלום, נמצא שעשרת ימי תשובה שייכים לימים הקודמים, לשנה הקודמת. אז מאיפה אתה מתחיל לספור את השנה? מי"ד א' תשרה. אומר תתחיל לספור י"ד א' י"ד ב' י"ד ג' י"ד עד יום תשעה באב, שזה יום כתוב בזוהר בפרשת וישלח שהוא מכוון כנגד גיד הנשה, שסה ימים כנגד שסה לא תעשה. היום הזה, מה הוא פגע? עשיו, מה הוא פגע? בגיד הנשי. פגע בגיד, פגע בירך, פגע בתמחין דאורייתא, כך אומר הזוהר וישלח, תקופה עין א'. מה זה גיד הנשה? מה זה נשה מלשון? נשית היא טובה. איך כתוב בזוהר? אתר דנש יו. מה זה נש יו? נשים. נשים, יש להם שכחה. אתה אומר לאישה, תכיני לי זה, שכחה, הכינה לך משהו אחר, או לא הכינה לך בכלל. אמרת לה לקנות, שכחה, הלכה לסופר, לא קנת מה רצית. למה לא קנית? שכחתי. למה היא שכחה? למה אתה זוכר והיא שוכחת? כי אתה בסוד הזכר. למה הגבר נקרא זכר? יש לו סוד הזיכרון, יותר מהאישה. ואילו האישה, נשית היא טובה. ככה אומר רבי אברהם גלנטי, עליו השלום, רבי אברהם גלנטי. אומר, זה מה שאומר ירמיהו הנביא בקינות. אנחנו רואים את זה בתיקון חצות, פרק ה' של מגילת איכה. למה לנצח תשכחנו, עזבנו לאורך ימים? אומר רבי אברהם גלנטי, שהוא היה תלמיד של הרמ"ק, ואחר כך גם תלמיד של רבנו האריז"ל, בספרו כל בוכים, למה לנצח תשכחנו? כי השכחה מאיפה באה? מהסטרא אחרא. אבל הזכירה מאיפה באה? מהקדושה. מאיפה באה חטא? חטא עץ הדעת, איך הגיע? מאתר דנשיו, מהאישה, מחווה, מעץ הדעת, זה בא משם. לכן האיש יש לו זיכרון יותר מן האישה. אומר רבי אברהם גלנטי, אומרים לקדוש ברוך הוא, למה לנצח תשכחנו? למה אנחנו עדיין באתר דשכחה? שזה צד הסתרה אחרה. מה, תעזבנו לאורך ימים? מה מבקשים ממך? השיבנו השם אליך ונשובה. אז זה, נשים הן שוכחות יותר מן הגברים, ככה בדרך כלל. ואם תראה גבר שוכח, אז אולי גם הוא מתנהג כמו אישה, אבל אם הוא מתנהג כמו גבר, אז הוא זוכר, כי הוא בסוד זכר, זכר לעולם בריתו. מי שיש לו שמירת הברית, הוא זוכר את התורה. לכן הדמעות שאנחנו בוכים על החורבן, כותב רבי יוסף חיים בספר ידי חיים, זה תיקון למה שאדם, כל מה שפגם בברית. הוא אומר, זה מה שכתוב.
נושא משך. אז דערה בו יבוא ורינה נושא אלומותיו. אומר רבי יוסף חיים עליו השלום, אדם לומד ולומד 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 ולא זוכר. הוא בא לחכם, אני לא זוכר. אומר דוד המלך, אומר לך הלוך ילך ובחור. אם אתה בוכה ואתה מוריד דמעות חמות, יבואו דמעות ויחפרו על דמעות, יבואו טיפות ויחפרו על טיפות קודש שיצאו לבטלה. אומר, על זה אומר, הלוך ילך ובחור נושא משך הזרע. מה שאדם פגם בזרע הוא מתקן את זה על ידי הדמעות. אני אספר לכם סיפור שלא יודע אם צריך לספר אותו בציבור, אבל אני מספר אותו, ואם טעיתי איתי תלון משוגתי, אני מספר אותו כי יש הרבה מה ללמוד ממנו, אפילו שאנחנו לא בדרגה הזאת עדיין, אבל אנחנו שואפים להגיע לקדושה. אחד המקורבים ביותר, רבי אלעזר אבו חצר עליו השלום, ערך צדיק וקדוש לברכה, אבא שלי שיבדל לחיים טובים, למד איתו בישיבה יחד, רבי אלעזר. והנה רבי אלעזר אבו חצר, ישנו חכם גדול אחד במרכז, אני לא אומר את שמו ולכן אני יכול לספר את הסיפור, שהיה מקורב אליו מאוד. כל מוצאי שבת במשך אולי 30 שנה אם לא יותר, לא היה פעם שהוא החסיר. מוצאי כיפור בן עזר הוריד את הגלימה שהוא לבש אותה והתפלל בה ובכה בכל התפילות. אמר לו, חכם, הכנתי לך מתנה. מה? אמר לו, הגלימה שלבשתי הכיפור הזה נותן לך אותו מתנה. תראו איזה קרבה היה לו איתו. הוא לא ביקש, בן עזר הביא לו. בן עזר הבא אצלו לבית, מבקר אצלו. פעם אחת ישב אצלו בסעודה ואיך שהוא נכנס, זה רב מאוד מפורסם, אני אראה לכם את השם שלו, כולכם מכירים אותו. אין אחד שלא מכיר אותו. הוא סיפר לי את זה. מפי בעל המעשה, מפי אותו רב. החזיר אלפים בתשובה, הוא החזיר, במרכז הוא. פעם אחת, רבי אלעזר בא אצלו, ואיך שהוא נכנס, רבי אלעזר מרים את הגלימה. מי זה? אמר לו, זה המשגיח של הישיבה שלי. וזה מי? אמר לו, זה המנהל הכספים של הישיבה. רבי אלעזר אומר לו, הלילה אתה מפטר אותם. מה לפטר? הכל טוב לי איתם, הכל בסדר לי. תאר לך עכשיו, מישהו בא למאיר השר אף, אומר לו, אדוני, תפטר את הרב אלקנה, תפטר את הרב ההוא, תפטר את... אתה היית מקבל? מאוד קשה. פה אמונה צדיקים. רבי אלעזר אומר לו, תשמע, תפטר אותם. ההוא נדהם. אומר הרב, כבוד הרב, למה לפטר אותם? מה עשו? אומר, תראה, הם תופרים עליך תיק, אתה יסדת את הישיבה, הם תופרים עליך תיק, שניהם רוצים לנשל אותך מכל המסדות שיש לך. שלום, הוא. הוא אמר לי מפורש, השם ימחה לי, לא האמנתי. הוא אומר, כל מה שרבי אלעזר קיבלתי. הוא אומר, זה היה לי קשה להאמין, מה רבי אלעזר אומר לי? הוא סיפר לי שבוע שעבר, סיפור אמיתי, אני מספר לכם עכשיו. סיפור שהוא סיפר לי שבוע שעבר, טרי, מהתנור. כן, היינו במירון ביחד. שעה הוא סיפר לי רק על רבי אלעזר. רק על רבי אלעזר, שעה שלמה. והנה רבי אלעזר עליו השלום, טוב, הוא לא קיבל את דבריו. אותו החכם, ראש הישיבה הזה, לא קיבל. לא עברו כמה חודשים. ואין היה שם, זה הגיע כמעט לרצח, זה הגיע כמעט לדברים של כל מיני עולם תחתון, זה הגיע למקומות בכלל. ואז, איך אומרים, הוא נזכר ברגע האחרון, הוא אומר, בכיתי לרבי אלעזר, אמרתי לו, רבי, לא שמעתי בקולך. אמר לו, טוב, בני, ידעתי, בני, ידעתי, גם עכשיו נעשה לך טוב. בניסי ניסים הוא הוציא אותם, ובניסי ניסים הוא הצליח. תראה, בלעזתן, סיפור. עכשיו, מה רבי אלעזר, מה רציתי לספר לכם? זה אני יודע מלפני שנים, מאוד חכם, אבל עכשיו הוא אימת לי. רבי אלעזר, כל כך, רק רציתי, כמה אותו רב היה קרוב אליו. הוא הגיע איתו עד חדר המיטות. מה שהגמרא אומרת במסכת ברכות דף סמך ב', תורה היא וללמוד אני צריך. הוא בא ושאל את רבי אלעזר, ריבי, איך אתה מקיים את המצווה? אני רוצה ללמוד, מה? הוא הגיע איתו לכזה קרבה שגם זה הוא שאל אותו. רבי אלעזר אמר לו, אני בערב מקבל קהל, אני לא יודע מתי יש לי תפילה, מתי לא, זה לא בראש שלי בכלל. הוא אומר, יש ליל טבילה, היא באה, מביאה על ידי הגבאים, היא מביאה פתק. ואז אני מקצר את הזמן, ואני מביא, וקודם כל אני הולך לבית, קורא את כל התהילים.
אחרי שאני גומר את כל התהילים, במילים האלה, אני לא מוסיף מילה ממה שהוא אמר לי. רבי לעזר יושב על המיטה, בוכה כמו תינוק. כל פעם שהוא צריך לקיים לתפילה, בוכה כמו תינוק. והוא אומר, אוי לי מאבותיי הקדושים, אוי לי מאבותיי הקדושים, חטאתי אביתי פשעתי, אוי לי מאבותיי הקדושים, אוי לי מאבותיי הקדושים, ובוכה כמו תינוק. וככה הוא מקיים את המצווה, ואיך שזה מיד, טוב זה, גומר, מיד, יוצא, רץ למקווה מים קפואים, אותו רגע, ממש, טובל, ועומד ובוכה באמירת כל התהילים שוב. בלעזר. נזכרתי בזה כשעכשיו אמרנו את הפסוק הזה. תראו מה הוא כותב. אומר ביוסף חיים עליו השלום, בזכות הבכי של תשעה באב, יתוקן הקרי ושכבת זרע לבטלה. כך כותב רבי חיים פלאג'י במועד לכל חי סימן יוד, עוד סמך בן. אומר רבי יוסף חיים, וזהו שאמר הפסוק, הלא חילך ובחול לתקן הזרע. וזהו נושא משך הזרע, שהרבה בחייה כנגד ריבוי הזרע אשר הוציא לבטלה. בוא יבוא ברינה, שמברר ניצוצי הקדושה ומעלה אותם אל הרינה, היא המלכות שנקראת רינה. כמו שאמרו במקום רינה, שם תהיה תפילה. זה גמרא במסכת ברכות דף ו עמוד א'. ולא די לו במעט ברור, אלא נושא על אומות ה... אומר, ואז, בוא יבוא ברינה. אומר, בוא, זה רמז. ב' זה שני משיחים, שיהיה בן יוסף ושיהיה בן דוד. וא', אליהו הנביא יבוא. אומר, יבוא, בוא יבוא, ברינה, בזכות מה? בזכות שלומדים תורה, לשמוע אל הרינה ולתפילה. וגם התפילה נקראת רינה, בזכות שמתפללים בכוונה. בזכות שלומדים תורה, ועושים תשובה על העוון הידוע, שזה עומד ומקטרג עלינו, בעוונות הרבים. הוא אומר, זה הבחיות של תשעה באב, הדמעות של תיקון חצות, יבואו דמעות ויחפרו על הדמעות. זה דרך אגב, לא תכנתי להגיד לכם את זה. מה כן רציתי להגיד? על העניין הזה של ה... עשיו הרשע, הוא בא וחטף את החודש הזה. כך כתוב בזוהר פעמיים, גם בשמות דף י"ב, גם בזוהר בעלותך. זוהר כותב שהוא בא וחטף לו את החודש הזה, אז הוא חטף את המוז, וחטף את אב, וחטף את חודש תבת. זה שלושה חודשים. זה מה שכתוב אצל משה רבנו שהיה שם שלושה חודשים. מה זה השלושה חודשים האלה אומר זוהר הקדוש? זה היה מלחמה בין יעקב לבין עשיו, מי ייקח את החודשים. לכן, עם כל הימים האלה, הימים שהם הכי... זה מה התחלנו להגיד על שנכנס אב למעטין בשמחה, אז דיברנו על אתר דנשיו, שהנשים הן שוכחות יותר, ואז הבאנו את רבי אברהם גלנטי, למה לנצח תשכחנו, ודיברנו על העניין הזה של הזורעים בדמעה, ברינה יקצורו, והבאנו את הרבי יוסף חיים עליו השלום, שזה הבאנו אותו. שהוא אומר בידי חיים שהבחיות האלה שאדם בוכה על החורבן, או, אז זה אמר, יענך אדוני ביום צרה יסגבך השם אלוהי יעקב. זה, שזה הבאנו את זה. אומר רבי יוסף חיים עליו השלום, מה זה יענך השם ביום צרה? אז אם תספור מי' בתשרי, כי אמרנו שעד יוד זה שייך לשנה הקודמת, אז מי יהודה א' עד שעה באב, כי מה זה שעה באב אמרנו בזוהר, מה כתוב? זה כנגד גיד הנשה. מה זה נשה? לשון נשים, לשון שכחה. אז שעשיו בא ולקח לו שרו של עשיו בא ונתן שם מכה לשרו של יעקב. כשהיה מלחמה בין יעקב לבין עשיו, מה הייתה המלחמה? המלחמה הייתה על בית המקדש. זה היה המלחמה. ולכן יעקב אבינו רוצה לה לצאת ראשון, למה הוא רוצה לצאת ראשון? ויצא ראשון אדמוני, ואחס בעקב עשיו. למה כל זה? אם יעקב אבינו היה יוצא ראשון, לא היה חורבן. כי העבודה של בית המקדש היא עבודה בבכורות. אומר יעקב אבינו, אני בכור, אני רוצה להיות בכור. אז הוא בא וקונה את הבכורה בכסף. ויעקב בא עשיו אומר לו, לקח את בכורתי וברכתי לקח. מה זה בכורתי וברכתי? הוא לקח לי את בית המקדש. אומר לו הקדוש ברוך הוא, בוכה. מה הוא בכה? שני דמעות.
דמעה הראשונה של עשיו החריבה בית ראשון. דמעה השנייה של עשיו, תראה משמעותי כמה זה דמעות. דמעה של עשיו החריבה בית מקדש. אם היה חס ושלום מוריד דמעה שלישית והקדוש ברוך הוא היה עוצר אותה, אוי ואבוי. אומר המדרש, באותה שעה ביעקב אבין בא עשיו, בכה צעקה ראשונה, נחרב בית ראשון. דמעה שנייה, נחרב בית שני. בא להוריד דמעה שלישית וכבר התחיל להוריד אותה מהעיניים לפני שהיא תיפול על הארץ. בא מלאך ועצר לו אותה. ולכן עד היום אנחנו בגלות, עד היום אנחנו בחורבן. וזה מה שאנחנו רואים בקינות של תשעה באב, בחודש החמישי. בחודש החמישי, תראה כל חמש, חמש, חמש. בית מקדש. בית מקדש, תשעה באב. על מה אתה מתאבל? על חמישה דברים, כתוב במשנה בדף כ"ו. על חורבן בית ראשון, על חורבן בית שני, על הרוגי ביתר, ביתר, הרוגי ביתר, ביתר, אתם יודעים כמה היו שם? לפי הירושלמי בפרק ד' מסרת הענית, 800 מיליון יהודים נהרגו. 800 מיליון יהודים נהרגו. הרי מה היה שם? רבי אלעזר המודעי היה זקן ויושב בישיבה, וכל יום מקבל עליו תענית ובוחר לקדוש ברוך הוא בדמעות, אומר ריבונו של העולם, תחוס על עם ישראל. וזה הדריאנוס הרשע שחיק עצמות, עומד בחוץ ומנסה שלוש שנים, מנסה לבוא ולהילחם מסביב ולא מצליח. ביום האחרון שהוא החליט, זהו, אני כבר עוזב, בא קוטי אחד ונכנס דרך המי שופכים של ירושלים, נכנס דרך המי שופכים, דרך הג'ורה, חוץ מכבודכם, עד ירושלים, ובא לפני רבי אלעזר המודעי. אמר, לא יכול להיות, איך הוא לא מנצח אותם? וראה את רבי אלעזר המודעי בוכה ומתפלל לקדוש ברוך הוא. הבין כך, הבין שהכל זה בגללו. מיד היו שם אלה הבריונים. ראו, אלה הבריונים שהיו שייכים לבן קוזימה, בר כוכבא. דרך כוכב מיעקב, קרא עליו יעקב. רבי עקיבא חשב שהוא משיח. אמר עליו דרך כוכב מיעקב, איזה דרשה שלמה יש על זה. למה דווקא רבי עקיבא חשב שהוא משיח? ולמה דווקא זה היה בר כוכבא? ולמה זה נרמז דווקא בשם שלו, כוכבא כזיבה? מה זה כזיבה? מה זה כוכבא? דרשה בפני עצמה. בכל אופן, בא אותו בר כוכבא הזה, הביאו לו אותו. מה דיברת איתו? הוא אומר לו, מה זה לא דיברתי איתו? הוא אומר, אתה יודע מה הוא אומר לי? הוא אומר, אני אומר לו שצריך להביא את ש... כך הוא אומר לו, ולמה חרבה ביתר? למה חרבה ביתר? אומר הירושלמי, למה חרבה ביתר? כמה טעמים? עוד פירוש, ועוד פירוש, ועוד פירוש. ושם כתוב המספר שאמרתי לכם. 800 מיליון, אתה יודע מה זה 800 מיליון יהודים? 800 מיליון. אי אפשר להבין את זה. כרם גדול היה לדריאנוס קיסר. הנה זה. בדף כף ד' בירושלמי. ובחדשים זה בדף כף ח'. תשמע מה הוא אומר. שלוש שנים במחצה. היה רבי אלעזר המודעי יושב על השק ועל האפר, הוא מתפלל בכל יום ואומר, ריבון העולמים, אל תשב בדין היום, אל תשב בדין היום. כשאדם אומר תיקון חצות, טוב שיהיה לו שק ונוצה של עיזים. אמא שלי שתיבדל לחיים הייתה תפרה המקובל האלוקי, רבי שמואל דזי עליו השלום. היא תפרה לו ולעוד מקובלים. אמא שלי הייתה חייטת בירושלים, בזמנו, כשהייתה צעיר, כשהייתה, אחרי בזמן שהייתה צעירה, אחרי הנישואים שלה, הייתה חייטת. זה היה הפרנסה שלה. הייתה חייטת, מביאים לה בגדים, אז המקובלים בירושלים באו אצלה, והיא מדדה, כל אחד, וזה, תפרה לכל אחד שק מנוצה של עיזים. רבי יעקב מוצף עליו השלום, היה כל לילה לובש ומנגב בזה את הדמעות. הוא אומר, בשק כזה אני רוצה שתקברו אותי אחרי 120 שנה. כשפתחו את זה, כל השק היה עדיין רטוב. רטוב, הבחיות שלו.
זה שמעתי מפי הראשון לציון, הרב מרדכי אליהו, זה רצוני קדוש לברכה. פעם במעגל סגור, סיפר את זה שם. אז תראה מה זה, יושב על השק ועל האפר, הוא מתפלל בכל יום. ונכנס אותו קוטי דרך השופכים. מצא את רבי אלעזר עומד ומתפלל. מה עשה? כאילו הוא לוחש לו. באו אלה, בני העיר, הביאו אותו לבן קוזיבה. אמר לו, אמרו לו לבן קוזיבה, ראינו את הזקן הזה מדבר עם רבי אלעזר המודעי. אמר לו, מה אמרת לו? מה הוא אמר לך? הקוטי, זה רמאי שקרן, מה אמר לו? אמר לו, אם אני אגיד לך, יארגן לי אדריאנוס המלך. ואם אני לא אגיד לך, אתה תהרוג אותי. טוב לי שהמלך יהרוג אותי ולא אתה. אמר לו, מה אמר לך? אמר לו, שרבי אלעזר דאנה משלים את דינתא, שאני רבי אלעזר נמסור את העיר בידי הרומאים. אותו קוטי מדבר שם רע ושקר, רבי אלעזר המודעי הוא מגן על העיר. והוא אותו רשע, קוטי, אומר שהוא, שמה הוא אומר לו רבי אלעזר המודעי? שהוא הולך למסור אותו לרומאים. הלך בן קוזיבה ליד, רבי אלעזר המודעי. מה אמר לך רבי אלעזר? מה אמר לך אותו קוטי? אמר, לא אמר לי כלום. לא אמר לך כלום? אומרת הגמרא, בן קוזיבה כעס, נתן לו ביתה אחת, והרג אותו על המקום. מיד יצתה בת קול ואמרה, אוי רואי האלי לא עוזבי הצון, חרב על זרועו ועל עין ימינו, זרועו יבוש תיבש, ועין ימינו כאות תכהה. זה פסוק בזכריה פרק י"א. הרגת את רבי אלעזר המודעי, שהוא זרועם של כל ישראל, הוא הזרוע של עם ישראל. רבי יוחנן מה עשה? גילה את הזרוע, הזרוע של עם ישראל. זה רבי אלעזר המודעי היה, גילה את הזרוע של עם ישראל. ועין ימינם הוא עין ימינם, הוא עין ימין, הוא מאיר את העולם. לפיכך זרועו של אותו האיש, מי זה אותו האיש? בן קוזיבה, יבוש תיבש, ועין ימינו כאות תכהה. מיד נלכדה ביתר, נהרג בן קוזיבה. באו אנשי אדריאנוס, לקחו את הראש שלו והביאו לו, אמרו, מי הרג אותו? אמר, קוטי אחד הרג אותו. ושם הירושלמי מעריך, הוא אומר, מתארת את הטבח שם, מי שקורא זה מזדעזע, איזה טבח היה בהרוגי ביתר. הרוגי ביתר, על מה תקילו מכת הטוב והמתים על הרוגי ביתר? רוב הממחה. אפשר להבין את זה? היה קרם 18 קילומטר לאדריאנוס. מה היה הגדר של זה שלא יבואו שועלים לאכול שם? בני אדם, לקחו 800 מיליון בני אדם ועשו אותם. טהרסה. אחד. אה? טהרסה אומרים. טהרסה? מה זה טהרסה? חומה. חומה. באיזה שפה זו? ערבית. אז זה עשו לו טהרסה, שם מרחם. אז זה ארבעה דברים, זה חמישה דברים שאנחנו מתענים עליהם. דבר ראשון אמרנו, זה חורבן בית ראשון, וחורבן בית שני, ואחר כך הרוגי ביתר. ואת כל החמישה דברים האלה שעליהם אנחנו בוכים ואנחנו מבקשים עליהם, זה לא סתם. למה זה חמישה? מה העניין דווקא חמישה? שוב, חמישה דברים כנגד ספירת הרוד. כי מה אנחנו אומרים? נתנה נשוממה כל היום דבה. אומר בן מוארי בפרי עץ חיים, אל תקריא דבה אלא הוד. כתוב בזוהר מפורש, הזוהר כותב שהגלות היא בעד ספירת ההוד, ספירה החמישית. עכשיו פה אנחנו ביסוד וצריך לגאולה, ולמה זה נמנע? כי עדיין נושא משך הזרע, כמו שאמרנו. הרב, בגלל אחד, 800 מיליון. אתה רואה מה זה? הוא עמד והציל את עם ישראל, תראה אחד מה יכול לעשות. תפילה אחת של רבי אלעזר המודעי בכוונה, מה הגן על עם ישראל? כמה היינו? רק בביתר, לא דיברנו על מקומות אחרים, רק על ביתר. משמעותי, אתה אומר מכבי ביתר, שים לב, ביתר, מה זה ביתר? ביתר ירושלים. ביתר, תחשוב, תבכה באותו רגע, אתה שומע ביתר, כדורגל, תבכה שאתה אומר ביתר, ביתר, הרוגי ביתר, 800 מיליון לפי ירושלים. מפחיד. אז זה, לכן הוא בא ונתן לו איפה מכה?
גידה נשאר. חטף לו, הביא לו שכחה לעולם. אומר רבי יוסף חיים עליו שלום בידי חיים, זה אמר דוד המלך, יענך אדוני ביום צרה. מה זה צרה? יום צרה, יום מר ונמהר, זה יום תשעה באב, יום תשועה באב. היום הזה הוא בדיוק 295 יום כמניין צרה מי"א בתשרי. מי"א בתשרי, שהיא תחילת השנה הנוכחית הזאת, תספור. 295 יום. מתי יוצא יום ה-295? בדיוק יום תשעה באב. גם אם תחשוב השנה שהיא מלאה, תראה מה הוא אומר, שהיא שנה יום, ותחשוב ההתחלה של ימי השנה מן י"א תשרי. למה? אחר שעברו עשרת ימי התשובה שהם תשלום של שנה שעברה, וההתחלה לחשבון העוונות ממתי זה? מי"א תשרי. נמצא יהיה יום תשעה באב יום רצה, אותיות צרה, ועל זה נאמר יענך השם ביום צרה, יסגרך השם אלוהי יעקב, על זה אמר ירמיהו בפרק למד, ועת צרה היא ליעקב וממנה יבשע. איך אנחנו אומרים בקינות? כי אכל את יעקב ואת נווהו. שמה רוצים ליעקב? מה עשה להם יעקב? הילד שלי הקטן קוראים לו יעקב. כשאנחנו אומרים תיקון חצות בלילה בצהריים עם הילדים, אז אומרים עכשיו בבין המצרים, כשהם מגיעים לפסוק הזה, אז כל אומרים ביחד, מסתכלים עליו, כי אכל את יעקב, כי אכל את יעקב. הוא קטן, עוד מעט בגיל שלוש יהיה בריא. אז הוא צוחק, כי אכל את יעקב, אז הוא חוזר, כי אכל את יעקב. הוא אומר, מה אכל? מי אכל? למה? תאכלו אותי, מה עשיתי לכם? מה? מי זה יעקב? יעקב זה בית מקדש שלישי. לא כאברהם שקראו הר, ולא כיצחק שקראו שדה. אומרת הגמרא בפסחים פחת עמוד א' למעלה, אלא כי יעקב שקראו בית. בית המקדש השלישי זה יעקב אבינו שקורא לו בית. לכן כל הפסוקים, כי אכל את יעקב, מי? בא עשיו ונתן לו שם בגיד הנשה, נתן לו מכה, שרו של עשיו, ורצה לנצח אותו, לקחת לו את בית המקדש. אז הוא הצליח לקחת לו בית ראשון ובית שני, אבל הבית השלישי חצי. נתן לו מכה, בית השלישי כבר יעמוד על תילו לעד ולבני העולמים. ולא זה לבד, אלא שלושת הבתי מקדשות כולם יחזרו ביחד. בית השלישי הוא יהיה נצח, הוא יעמוד לנצח. שלושת בתי מקדש, שתי בית מקדש הראשונים, אנחנו יודעים, הם נחרבו. אבל בית שני, בית ראשון ובית שני, אנחנו מחכים להם גם. איך אמרנו בראש חודש? בתפילה במוסף. אמרנו במוסף של ראש חודש, שחודשים לעמך נתת, זמן כפרה לכל תולדותם, בי אותם מקריבים לפניך זבחי רצון, עושים חטאת לכפר בעדם. זיכרון, מבקשים על הזיכרון שם. זיכרון לכולם היה תשועת נפשה מי הצונה. תשועת נפשה מי הצונה. מזבח חדש בציון תכין, ועולת ראש חודש נעלה עליו, עושה עיזים, עושה ברצון. ובעבודת בית המקדש נשמח כולנו. זו הציפייה שלנו. ובעבודת בית המקדש נשמח כולנו. מי זה כולנו? מי שמתאבל על החורבן. לכן תראו שמידת יעקב מה היא? כתוב, תיתן אמת ליעקב. שוב, כי יעקב מה מידתו? מידת אמת. המהר"ל אומר שמידת אמת לעולם תהיה אמת, כי האמת לעולם, לעולם עומדת. למה? כי אמת, מה המספר שלו? 9. א' זה 1, מ' 4, תו 4, 1, 9. 9 ועוד 9 יעלה 18, 1 ועוד 8 יעלה 9. 9 כפול 3, 27. 2 ועוד 7 יעלה 9. 9 כפול 4, 30 ו... 3 ועוד 6, 9 כפול 5, 4 ועוד 5, לעולם, מה שתכפיל את ה-9, לעולם בסוף יהיה את מספר 9. למה? אומר המהר"ל, כי האמת היא תמיד תהיה אמת. לכן בכל התורה כולה, כל פסוק תשיעי בכל פרק יש לו משהו. כל פרשה, פסוק תשיעי, תבדוק, כך כותב הרב הקדוש מאיזביציה, שכל מקום שתבדוק בתורה פסוק ט', יש לו איזה רמז, יש לו איזה משהו. למה? כי זה 9. הוא לעולם, הוא מספר אמת, הוא נשאר נצח.
אז אמרנו בסייעת הנשמיה, זה נקרא יום תשעה באב. היום הצום מתי הוא יום התשיעי, ביום ת'. למה ביום ת'? בסוד האמת, תיתן אמת ליעקב. וכתוב בגמרא במנחות נ"ג שכשאברהם אבינו הגיע לחורבן וראה הוא בכה, אמר בנו של העולם, היה לך לזכור להם את הברית קודש שהם נימולים? אמר לו הקדוש ברוך הוא, גם זה הפרו. כי הברית, מה נקרא חותם הברית? כתוב בזוהר שמי שפוגם, מה הוא נקרא? פוגם, אומר הזוהר הקדוש, נקרא משקר בחותם הדמלכה. אדם שהוא פוגם בברית הוא נקרא שקרן. אדם שהוא שומר על היסוד, מה הוא נקרא? אומר אמת. למה? כי יעקב לא ראה אפילו רגע אחד. כך אומרת הגמרא במסכת יבמות, בדף עין וב. מבהיל! בן כמה הוא היה? 84, מגיל פת, זה סוד פת העניות המפורסם. דווקא פת, כנגד יעקב, מידת האמת שלו, קדושה שלו, מקום נולד מהול. אז אומר לכם, כותב הרב הקדוש, הבית אלוהים, בעל המבית, בשער היסודות שלו, פרק סמך א', תראה מה הוא כותב. אנחנו יודעים שלעתיד לבוא, כבר לא נתפלל תפילת 18, יהיה לנו תפילה אחרת. תפילת 18 לא תהיה. מה תגיד? תחון אל אדם דעת, הוא למד אנוש בינה, השיבנו ובינו לתורתך, אין מושג של חטא, צלח לנו אבינו כי חטאנו, אין חטאים. חטאים זה עכשיו. תיקון זה עכשיו. אבל העתיד לבוא, ביטול היצר הרע. מרגע שיש ביטול היצר הרע, מה תגיד? ברכת התשובה? מה תגיד? ברכת הסליחה? ברכת ראינו ועוניינו? כותב המבית בשער היסודות חידוש עצום. כל התפילה לא תהיה לה הודעה לקדוש ברוך הוא. מה נגיד לקדוש ברוך הוא? באיזה נושא? נגיד לו כך. נודה לך אדוני אלוהינו, אף שתקעת בשופר גדול לחירותנו, אף שישבת שופטנו כבראשונה, אף שלא הייתה תקווה לרשעים, שהצמחת קרן לדוד עבדך, חן על צדך. אומר, כל התפילה תהיה הודעה. זה בעצם כתוב במדרש. המדרש אומר שלעתיד לבוא כל המזמורים יתבטלו, ומה שישאר זה רק מזמור לתודה. כל הקורבנות יתבטלו, רק קורבן תודה. אומר המפית חידוש עצום, תפילה אחת נשארת לנצח. איזה ברכה מברכת 18 לא תשתנה לעולם. ברכת תשכון בתוך ירושלים עריך כאשר דיברת, וכיסא דוד עבדך מהרה בתוך התחין. סיפר לי אבי מורי על השדה, גאון הקבלה היה ברחובות הנהר, בירושלים, בשאול דויק הכהן, שידע כל הקבלה בעל פה, כל הקבלה בעל פה. היה סגי נהור, עשרות בשנים, וכל הקבלה ידע בעל פה. כשהיה אומר בצהריים, כשהיה אומר את התפילה, תשכון בתוך ירושלים, ערך כאשר דיברת. ישר היה שם התלמיד שלו, עומד עם כוס וממלא את הדמעות. בוכה. דמעות! כוס! תמלא כוס לדמעות. חתם סופר היה אומר על רבו שהיה אוכל בסעודה מפסקת את מה הדמעות שהוא בכה בתיקון חצות. רבה של חברון, רבי אליהו מאני עליו השלום, היה מרפא חולים. יש לו טיפות, טיפות עיניים. איפה כואב לך? בעין? איפה כואב לך? בראש? איפה כואב לך? תמרח פה, תמרח שם. וישר, נשחת הפלט. מה זה הטיפות האלה? באיזה פקולטה של רפואה? היה רבי אליהו מאני כל לילה בוכה ומרר על תיקון חצות, כל השנה, ומהדמעות האלה הוא מביא לרופאים, לחולים להתרפות. תראה מה כותב, הבאתי לכם היום ספר החזיונות. ספר החזיונות זה חלומות של מלכו. כל החלומות של מלכו חלם והשאיר לנו, כתב אותו ויצא מכתב ידו. בסוף, יש פה דברים מבהילים, בסוף ספר החזיונות יש קונטרס שנקרא דרכי חיים. יש שם הנהגות, סימן א' מכל המקובלים של צפת. סימן א' זה הנהגות ממרן בית יוסף, מהכתב יד שלו, רבי יוסף קארו עליו השלום. דברים שאמר לו המלאך המגיד. הוא אמר לו, תיזהר מאכילת בשר כל השבוע, בפרט ביום ראשון. הוא אומר לו, לא עד תשעת הימים, כל השנה כולה. אחר כך סימן ב', הנהגות מהרמק, רבי משה קורדוברו עליו השלום.
איזה דברים הוא כותב לו שם. אחריו, ושם תראו, זה סימן ב' של הרמק, עוד כף. בכל לילה ישב על הארץ וקונן על החורבן. סדר היום כותב, ומי שבכוחו לחבר קינות, שיכתוב קינות בעצמו גם. כך הוא כותב, שאדם יעורר את עצמו וכוון לבכות. מה? א', על החורבן, ב', על הריגת הצדיקים, ג', כותב הרמק, גם על עוונותיו שמאריכים קץ הגאולה. גם על עוונותיו שמאריכים קץ הגאולה. הוא לא היחיד שכותב את זה. אחר כך באות למדהי הוא כותב, להוריד דמעות בכל התפילות ולפחות בתפילה אחת מהן. אחר כך סימן ג' זה מרבי אברהם גלנטי, הנהגות מרבי אברהם גלנטי. באברהם גלנטי עליו השלום היה תלמיד מובהק לרמק, רבי משה קורדברו. והוא היה, כשרבנו ארי הגיע להגיע לצפת, היו שלושה קבוצות. קבוצה אחת שמעה, אברך צעיר בגיל 36 יודע את כל הגלגולים שאדם עבר, פלא פלאות. תראו מה קו הישר מספר בפרק תתוו, איזה דברים בפרק ה', איזה דברים גם ב-ה', גם בתתוו, איזה דברים על רבנו ארי. רבנו ארי היה עומד בקבלת שבת, חוזר מהשדה, אומר להם, אני רואה את כל הבית החיים, כולם באים. לפניו רבי חיים ויטל אומר שרבנו ארי פתאום מדבר לקיר, ואני אומר לו, כבוד הרב, מה אתה מדבר עם הקיר? אומר לו, כתוב בפסוק, אבן מקיר תזעק וחפיס מעץ יעננה. אומר, יש פה נשמה מגולגלת 500 שנה, חפש את תיקון. תראו מה כותב רבי חיים ויטל בשאר ההקדמות בדף ד', מה כתוב בהקדמה לעץ חיים, איזה דברים רבנו ארי שמחר בלילה הילולה שלו. עכשיו כבר נכנסנו לרמה מפעם עכשיו, אבל מחר בלילה זה רבנו ארי הקדוש. רבנו ארי, אי אפשר להסביר בכלל. הצעיר בגיל 36 זוכר גילוי אליהו, הוא לומד איתו יומם ולילה, ישן בצהריים של שבת, אומר לך, 80 שנה ייקח לי להסביר מה ראיתי, מה הייתי חדשתי עכשיו באתון של בינם. רבנו ארי, כשלפני שנולד, לפני שנולד, בא אצל אבא שלו אליהו הנביא בכבודו בעצמו, אמר לו, אני מבקש ממך שלא תעשה ברית עד שאני אגיע. כך כותב דברי יוסף אירגס, גם זה הבאתי לכם את רבי יוסף אירגס, סליחה, רבי יוסף סמברי עליו השלום. רבי יוסף סמברי, זה ספר, רואים אותו, החום הזה, זה ספר על חכמי הקהילות, ספר היסטוריה זה, אבל יש פה סיפורים אותנטיים, יש פה דברים שלא כתובים בשום ספר בעולם. הוא שמע הכל זה מכלי ראשון. הוא מספר פה שבחי הרבנו הארי באריכות. אז בעוד קוף סמך גימן הוא מספר, הרב הארי אשר יצק מים על ידי אליהו זכרונו לברכה, זכרו לטוב, באשר נחה עליו רוח השם והייתה אורתו בקדושתו ולידתו בקדושה. איפה הוא נולד? בירושלים. ואבא שלו קראו לו שלמה, והיה האיש ההוא תם וישר ירא אלוהים ושר מרע. והיא היום, והנה הוא מתפלל ומתחנן בבית הכנסת ואין איש עמו. מי? אבא של רבנו ארי. נגלה אליו אליהו זכור לטוב, והוא אומר לו, דע לך ששלחה אני הקדוש ברוך הוא לבשרך שהנה אשתך הרה וילודת לך בן, קראת את שמו יצחק. לא סתם קראו לו יצחק, יצחק זה סוד הגאולה, כך כתוב בגמרא בשבת פתת. והוא יחל להושיע את נפשות ישראל מיד הקליפות, וכמה נפשות אשר הם מגולגלים מכמה שנים מתקן, על ידו יתגלה חוכמת הקבלה שבעולם, לא יחסר ממנו ושמו יצא בכל הארץ. לכן ישמר ויזהר שלא תמול אותו עד שיבוא להיות סנדק הילד הנולד. ומה הוא כותב פה? פה הוא מספר את כל הסיפור באריכות, ואז הגיע יום הברית שלו, ואז הוא כולו היה שמח,
הוא בא לאשתו, והוא בוכה לקדוש ברוך הוא, הוא אומר, בונו של עולם, זכיתי שאליהו הנביא בא לבשר לי שיהיה לי בן כזה, ישאיר את העולם. מה השאיפה של כל אדם? שהילדים שלו הלכו בדרך השם. אז הוא בוכה ואומר, בונו של עולם, עכשיו אשתי הרע, שאני אזכה שלא אחטא, שלא יעקב עוון, וחס שלום שלא אפסיד את הבן הזה. גם כי קטון אנוכי, ואין בי שום זכות, למענך עשה ולא למעני. הלך לביתו, כל יום היה רואה הבטן של אשתו, הנה, מלט, והיה בוכה ולא משמחה. והנה הם לאו ימי הללדת, תלת בן. ביום השמיני, הוליכו אותו לבית הכנסת לימול, כנהוג, כך היה מנהג. עושים ברית מילה בבית הכנסת. למה בבית הכנסת? שילד יהיה קדוש, מגיל קטן. ובפרט, היו מקומות שעושים את זה על יד ארון הקודש. או על יד הטבע. כך כותב אחד מהראשונים, רבנו יעקב הגוזר בכללי המילה שלו. הנה אמיתי שלנו זכה. עשינו ברית לבן שלו, וזה היה בבית הכנסת, על יד ארון הקודש. זכה. ואביו היה מסתכל בכל סביבות בית הכנסת, לראות אם בא אליהו. אליהו הנביא סיכם איתו שהוא בא, הוא בא להיות סנדק. סנדק אליהו הנביא. לא רק אומרים, זה הכיסא של אליהו הנביא, זכור לטוב. לא, אליהו הנביא בעצמו מגיע להיות סנדק. הוא מחכה, הוא לא רואה אותו. והיא בצער גדול. למה? כי כל אנשי הקהל, שגעים אותו, נו, אמרת בשבע בבוקר, אמרת, והגיע עד שמונה, הגיע עד תשע, ועשר, ואחד עשרה, כבר סיימו את כל הארוחה, גמרו את כל הסעודה. אנשים הרעבים, נו נו, רוצים לצאת לעבודה, צריך ללכת לבית המדרש. מתי, הוא מנסה לתיים, מנסה לתפוס אותם. אבא שלך פה, אמא שלך פה, סבתא שלך פה, כולם נמצאים, למי אתה מחכה? אומר, רגע, רגע, כבר, כבר. והוא היה מתמהמה למור, שעדיין לא באו כל קרובה, הוא אומר, לא, יש לה עוד איזה דוד, יהיה זה שם בדרך חוקה. ככה היה. וזה היה כמו חצי שעה, ככה זמן. אנשים לחוצים, לחוצים ברוב דוחק, והם על דרך. ובאותו צרת נפשו, בכה בכי גדול, לבכות, אמר, בטח, העוונות שלי, העוונותינו איתו אלה. בטח העוונות שלי גרמו, שאליהו הנביא לא יבוא. ויאמר בליבו, כיוון שלא בא אליהו, בא אליהו, בוודאי שזה לא הילד שהתבשרתי בו. ובוודאי שעוונותיי איתו אלה, וחטאיי מנעו מתו ממני. הנה, בעודו בוכה, לא הנביא רצה לראות את הדמעות שלו. בעודו בוכה, והנה אליהו הנביא בא לקראתו. הוא אומר לו, אל תבכה עבד השם, אתה צדיק רבי שלמה, קרב למזבח, ועשה את עולתך שכולה כלילה השם, ושב על הכיסא, ואחזק בבנך לעיני אנשי הקהל, ואני אשב בחיקך, ואחזיק בידי רגלי הילד. תמיד אני מביא את הראייה הזו, שעיקר הסדקאות להחזיק את רגלי הילד. הנה, מפורש פה. כתוב פה מפורש, דברי יוסף סמברי. ומה שנתעכבתי מלבוא עד עתה, לא בגלל העוונות שלך. אתה צדיק, אתה חסיד. אתה יודע למה לא באתי? כדי לנסותך אם תשמור מצוותי אם לא. וישב על הכיסא שמח. אליהו ישב כאשר אמר, ולא ראה אותו שום אדם, רק הוא לבדו, רק רבי שלמה הזה. ואימו לילד, והוליכהו לאימו. וקודם שהגיע לבית, כבר נתרפא המילה. כתינוק שנימול מכמה שנים. מה הברית? לא אבקות, לא תחבושות, לא המועל צריך לבוא היום למחרת, לא צריך לשים ויטה מרפן, וגם לא בפנטן פלוס. לא בפנטן ולא כלום. ישר התרפא לו ברית כמו אדם גדול. והתמאו האנשים מאוד. רבנו, זכר רבנו הארי, מי ישב אצלו סנדק? אליהו הנביא זכור לטוב. תראה כמה חשוב סנדל. רבי ישמעאל בן אלישע, כהן גדול, שאנחנו בוכים עליו בבכיות נוראיות, בקינה של עשרת הרוגי מלכות, הנקראת ארז, קרא, בתשעה באב. רבי ישמעאל כהן גדול, גלגול יוסף הצדיק היה. יפה תואר ויפה מראה. ולקחו אותו על הרשעים והפשיטו את עורו, ככה שהיא מביא בעבודה זרה דף י"א עמוד ב', איך במדרש מתואר באריכות. ואיך הוא נולד? כתוב בספר הפרדס, רש"י מביא, שמה בדף ה'. רש"י כותב את הסיפור, שאבא שלו אלישע היה.
בישמעאל בן אלישע. הקדוש ברוך הוא אומר לו, תברך אותי. רבי ישמעאל בן אלישע, קבור לא רחוק מפה. קח אותנו פעם, רבי מאיר. שזור. רבי ישמעאל בן אלישע. והוא עליו השלום, אבא שלו אלישע היה כהן. והיה צדיק, אלישע כהן. היה צדיק נסתר. ובמשך שנים אשתו מבקשת שיהיה לה ילד, וכל פעם מגיע הלידה, ולא עליכם התינוק מת. חודש שעי, סוחבת, 9 חודשים. לא עליכם, חוץ מעכשיו גיסתי, נולד לתינוק, לא יבוא ולא יהיה, וכל כך שמחו בזה, הגיע הלידה, באמבולנס, ילדה, אומרים לה, התינוק מת. אני עשיתי לו את הברית. נפל, גם עושים לו ברית. בטח, יש בזה הלכות, יש בזה עניינים, זה משהו לא פשוט. ואחר כך הטבילו אותו, זה, היינו בקבורה שלו. צער, היה צער, גדול מאוד. סתאר לך, אדם לא עליכם, אלישע הכהן. לידה אחת כך, לידה שנייה, לידה שלישית, לידה כמה ככה, הפלה ועוד הפלה ועוד הפלה. ועוד הפלה ועוד הפלה. ידע שהבן אבא שלה, הבעלה, הוא צדיק. אמרה לו, אתה מברך את כולם. אני לא מגיע ברכה. לא תברך אותי. הזוג הזה יש לו, אז אני לא מגיע לי גם, גם אני רוצה שיהיה לי בן. יהיה מי שיגיד קדיש אחרינו, מה? אמר לה, בסדר. את מוכנה להישמר בתארה? מוכנה. אמר לה, בעזרת שם, שיבוא יום התבילה שלך. שיבוא יום התארה. את הולכת למקווה ונתהרת. וכשאת יוצאת, את שומרת את עצמך מכל פגע, מכל דבר. ואיך שיצאה, רגעה בכלב, אמרה, כלב, צריך לחזור לטבול? שוב, עוד פעם נכנסה לטבול. יצאה, גמל. כך מספר רבי, רש"י מספר את הסיפור הזה. בספר הפרדס, דף ה', ואללה. המשיך אחר כך, עוד מנחיית מאה. 40 פעם! יצאה, תלבשה, כנסה, עזרה, 40 פעם! עד שהגיע חצות הלילה. בפעם ה-40. הקדוש ברוך הוא בא למלאך גבריאל ואמר לו, תראה עלובה הזו, כמה צדקת, כמה רוצה להיטהר, כמה היא קדושה, כמה היא טהורה. היא הבינה שיש פה מלחמה מסתרה אחרה. אבקש ממך, לך ותציל אותה. הלילה היא עתידה להיפקד בבן קדוש, שיהיה כהן גדול בבית המקדש. וקראו לו רבי ישמעאל, השם ישמעאל, השם ששמע אל תפילתה ולבחייתה. ישר ירד מלאך גבריאל, ונדמה כאילו בא לה. מלאך, הוא עושה מה שהוא רוצה. ירד מלאך גבריאל למטה, ונדמה כאילו היא בא לה. והיה מחכה לה ועומד, ואומר לה, עכשיו, ראיתי בעונייך, ואני רואה עד כמה שעות כבר מתעכבת, והגיע חצות הלילה. אז אני עומד פה, עכשיו הנה, אני פה, תופס לה את ידך. איך תצאי, אני איתך, אין לו חיות מאות ולא שום דבר. וכך התעודדה. נטהרה בטהרה, טבלה בטהרה, ויצאה. כיוון שבא לבית, כל הדרך של המראה אתה, מלאך! במי הרהרה? בפני המלאך! הגיע באותו הלילה לבית, והגיע ואמר לרבי, אמר לאלישע, תדע לך, אני מלאך גבריאל. הורידו אותי מהשמיים מיוחד לבוא לשמור לכם על התינוק שלך, על ההיריון הזה. הלילה אתם עתידים להיפקד, עשו הכל בקדושה וטהרה, ואתם תזכו הלילה להיפקד בבן קדוש, ולא תעשה לו ברית מילה, עד שאני אבוא להיות סנדק. כך מספר רש"י. וזכתה. שאותו לילה נפקדה, 9 חודשים... נולד ילד. ומי היה הסנדק של רבי ישמעאל בן אלישע? מלאך גבריאל. וכל פעם, באותו הזמן, מלאך גבריאל היה מלמד אותו תורה. וכל מה שהיה רוצה, היה מעלה אותו למעלה לשמיים. מעלה אותו ויורד. הרי זה מה שכתוב בקינות, מי ששם לב. שהרי כשהם נפגשו, רבי ישמעאל כהן גדול, ונשיא ישראל, רבן שמעון בן גמליאל, השם ייקום דמם, אל נקמות אדוני, אל נקמות הופיעה. 100 רקטות בשבת, 100 רקטות, איזה ניסים. אומר לך רבי ישמעאל כהן גדול, מה אומר שם? אמר לו, איך אני אראה במותך?
אמר לו, אני צריך לעלות למעלה לשמיים, ליטול רשות לו. מי העלה אותו לשמיים? כותב רש"י בספר הפרדס שם, שכל פעם שרצה רבי ישמעאל לעלות למעלה לעולם העליון, היה מלאך גבריאל, כמו אבא שלו, מעלה אותו, מוריד אותו, מחזיר אותו, עושה לו טיסת אל על. טיסות. הלוך, למעלה, למטה, למעלה, למטה. תראה כמה משמעותי. אז רש"י מספר את זה, שרבי ישמעאל כהן גדול שישב סנדק שלו, מלאך גבריאל היה. ופה מספר רבי יוסף סמברי, שרבנו הארי שמחר בלילה הילולה שלו, מי ישב אצלו סנדק? אליהו הנביא. אליהו הנביא זכור לטוב. תראה כמה זה משמעותי. אז למה סיפרנו את זה? רבי אברהם גלנטי עליו השלום. הוא היה, בהתחלה היה שלושה קבוצות. קבוצה אחת, בר בן נוארי, גיל 36, לא כולם קיבלו אותו. קבוצה אחת, כולם שמעו עליו, זה כולם באו אצלו. קבוצה שנייה, עזב אותנו, תן לנו מה שאנחנו רגילים. קבוצה אחרת, זה שמרחם, לא תלך אליו, לא תשמע ממנו. קבוצה אחת, נהיו חסידים שלו. קבוצה שנייה, לא נגדו ולא בעדו. קבוצה שלישית, היו גם נגד הרבה נוערים. והנה, עליו השלום, הגיע העת, בן נוערי החליט שזהו, ברם גלנטי, הגיע הזמן שהוא צריך להתקרב אליו. ברם גלנטי מספר קו הישר. פרק תדבר, ש-15 מטר מאז שהיה בא לבית הכנסת, כבר היו קמים, וכשהיה עומד, כשהיה עובר, היו אומרים לו, הלוואי נהיה מצע תחתיך לעולם הבא. מוכנים להיות העפר שלך. רבי אברהם גלנטי, קודש קודשים היה. כל חייו היה בתעניות וסיגופים. כל יום בתפילת מנחה, כל השנה, מלבד שבת וראש חודש וימים טובים, היה כל השנה מקבל עליו תענית במנחה למחרת, על צער השכינה, על צער החורבן. והגיע הזמן, ורבנו ארי הבין שהוא צריך להתגלות, להתערב אליו, כי יש לו הרבה תורה למכור לו. הוא ראוי לזה. לא כל אחד ראוי. רבי משה אלשיך, מי לנו כמוהו? רבנו ארי אמר לו, לא באת ללמוד תורת הקבלה אצלי. בכה אליו. ואחרי פטירת רבנו ארי, מספר רבי חיים ויטל בספר החזיונות, שרבי משה אלשיך הגיע אליו, מהר"ם אלשיך הגיע אליו, ואמר לו, רבי חיים ויטל היה תלמיד של מהר"ם אלשיך. תלמיד שלו בנגלה. אז הוא אומר לו, אני תלמיד שלך בנגלה, לא תלמד אותי, לא תהיה רב שלי בנסתר. ומה? הוא לא רצה ללמד אותו, כי רבנו ארי אמר שלא ללמד אותו קבלה. תראה מה, איזה דברים. והנה רבי אברהם גלנטי, לא סתם, שהוא בכה כל השנה על החורבן, כל החיים שלו, לא סתם הוא כתב את החיבור הזה, כל בוכים. איזה ספר זה? כמה אני אוהב את הספר הזה? זה ספר שהוא כתב אותו, קודש קודשים, רבנו אברהם גלנטי, חיבור נפלא על כל מגילת איכה. אתה קורא את זה, אתה לומד את זה, ועוד פרק, ועוד פרק, ועוד שורה, ועוד שורה, וזה דברים אין, לא כתובים בשום ספר, זה חידושים. אתה, כל מגילת איכה מתבארת לך בצורה אחרת. לבוא במקום מגילת איכה, איכה היה שבע בדד, עיר רבתי עם, הייתה... לא ככה, אתה צריך לקרוא את זה ולהבין את מה שאתה אומר. אתה קורא את המפרשים, אתה לומד אותם, אתה... פירוש של רבי אברהם גלנטי, לא תמצא פירוש מצוין כמונו. אם תרצה נחמות, תקרא ספר נחמת ציון של רבי יוסף חיים. אם תרצה להבין עומק של המגילה, פה, ספר הזה, כל בוכים. והגיע העת שהוא צריך להתקרב לרבנו הארי. רבנו הארי שלח לו שליח. אמר לו, לך אליו, לפני מנחה, עוד מעט מנחה, תגיד לו שלא יקפל עליו תענית מחר, כי אני עושה סעודה עם בשר ויין, והוא צריך לבוא לאכול אצלנו. ושאר בא אותו תלמיד, והוא בא לעמוד העמידה. אמר לו, מחילה רגע, הגיע רבנו ארי שלח אותי, כן, מה רוצה הרב הצעיר הזה? מה הוא רוצה? הוא אומר, הוא אמר לי להגיד לכבודו שלא יקבל מנחה כהרגלו בכל השנה, לא יקבל תענית היום. למה? כי מחר יש סעודה, בשר ויין, שהוא הרב עושה בעין עתם, זה עלי הצפת, ואתה צריך לבוא. ישר התכעס רבי אברהם גלנטי. מאיפה הרב הזה יודע? מאיפה רבי יצחק לוריא יודע שאני צם? אף אחד לא יודע. ביני לבין בורא עולם, לא מפרסמים דברים טובים. והנה, ועצני הלכת עם אלוהיך. רבי אברהם גלנטי התיישב, אמר, אם רבנו ארי אמר את זה, טוב, אם הוא אמר סימן שהוא יודע. הרי אף אחד לא יודע, אם הוא אמר, יש לו רוח הקודש. טוב, לא קיבל תענית, ולמחרת הגיע לסעודה. ואיך שהגיע רבי אברהם גלנטי לסעודה, רבנו ארי כל כך שמח, היה לו שמחה עצומה.
שיתקרב אליו כזה אדם גדול. אז מה הוא עשה? ישר הקשה קושיה חזקה בספר הזוהר הקדוש, בחוכמת הקבלה, משהו עמוק. ואברהם גלנטי לא פרייר, יש לו חיבור על כל הזוהר, נקרא ירח יקר. הרמה כתב אור יקר, הוא כתב ירח יקר. כאילו, האור זה השמש, זה הרב שלי, הרמק. אומר, אני הלבנה, הלבנה מאיפה מקבלת? לשמש, אז הוא קורא לספר שלו ירח יקר. הרב שלו זה אור, זה השמש. אומר, אני ירח, ירח יקר. זה חיבור זה? לא נשתער בידינו כולו. יש לנו מעט ממנו שרבי אברהם אזולאי מביא אותו בספר אור החמה. והרבה פעמים בספר שלו פה, כל בוחים, הוא מציין, כאשר פירשתי בפרשת ויחי, כאשר פירשתי בפרשת אמור, מה הכוונה? בביאור הענק שהיה לו על הזוהר, שמה. השם מזכה אותנו שיתגלה כל החיבור שלו. והנה, באברהם גלנטי, עליו השלום, מקשה עליו קושיה על הרבי נוערי. אומר לו, רבי נוערי, מהמקום שאתה מקשה עליי, איך לא השכלת להבין שמשם דווקא יש ראייה למה שאני אומר, ועד רבה יש קושיה עליך מזוהר פלוני. שם באברהם גלנטי. ועל מה שכבודו אמר עכשיו, יש קושיה מהזוהר במקום כזה, ורבי נוערי, ומתנצחים. עד שנשתתק רבי אברהם גלנטי וראה את הגדולה של רבי נוערי, תראו בשער המצוות, פרשת עקב. רבי נוערי היה לומד את הנגלה שלו, היה לומד, היה מפרש שש פירושים, שש פירושים שונים, ועוד אחר כך פירוש השביעי כנגד השבת קודש, שבעה פירושים בכל סוגיה, לפי תורת הקבלה, דברים נשגבים מאוד. ופעם רבי חיים ויטל אמר לו, רבי, איך אתה זכית מה שזכית? והלא אני חיים, גם עמלתי בתורה. והלא מורי הרמק, גם עמל בתורה יומם ולילה. אמר לו, נכון, אבל אני בכיתי, כך כותב רבי חיים ויטל שרבי נוערי אמר לו, אומר, ואני בכיתי, עמלת בתורה, עמלתם בתורה. הוא אומר, אבל אני בכיתי בדמעות יותר ממכם. בכיתם, עמלתם, אבל אני בכיתי יותר. והיה לעינינו בכיתי לקדוש ברוך הוא. תראה, דמעות, מה הן? כל המחיצות הן שוות. כל המחיצות. תראו בזוהר, שמות דף י"ב. לטעה, דלה פתחים לה. אין שער שלא פותחים למי שבוכה. תראה מה כותב הרמק בפרדס רימונים על זה. ועוד, קו הישר גם אבי. שם, בצדי ג' צדי ד' שם. איזה דברים. מהזוהר בתזריע ועוד. אז רבי אברהם גלנטי ראה ככה, שתק. אמר לו רבנו, מה אני צריך לתקן? רבי הרבי הרבנו הרי מסתכל במצח ואומר, הכל, יש לנו פה מחברת שורות. והצדיקים יודעים, מסתכלים, יודע מה כתוב, מה עשית? איזה עוון, איזה חטא. אמר לו, מה עשיתי? איזה חטא עשיתי? אמר לו, יש לך חטא אחד. אמר לו, מה החטא? שאתה לא אוכל בשר ולא שותה יין. אמר לו, זה חטא? אני אוכל בשר, שתי יין, שכינה בגלות, חורבן את המקדש, וזה מה שאתה מבקש ממני? אמר לו, רבנו הארי, במרום מקפידים עליך שאתה לא אוכל בשר ולא שותה יין ואתה ימיך בתעניות וסיגופים. ולמה מקפידים עליך? כי אתה כל ברכה שלך ברכה בכוונה.